וזה לא משנה אם הוא ירגיש בשניהם טוב או ירגיש בשניהם רע. העיקר שבשניהם הוא ירגיש את ההשתברות, שלא יצא הבדל. כי אם בן אדם עדיין יכול להבדיל בין הרגשה של טוב להרגשה של רע, הוא עדיין אומר זה יותר טוב, זה פחות טוב, זה אומר שעדיין אצלו לא כל אחד, הוא עדיין לא אוהב את המציאות בשלמות. לאהוב את המציאות בשלמות, הכוונה היא לאהוב את המציאות בצורה כזאת שבה אין הבדל בין טוב לרע, שבה האדם חווה את הטוב וחווה את הרע כשתי תחושות שונות, כמו שיש יום ויש לילה, כמו שיש קור ויש חום, יש טוב ויש רע, זה לא, אבל שניהם טובים באותו מידה, אין הבדל. וכמו שלפעמים אני רוצה, ככה לפעמים אני לא רוצה, וכמו שלפעמים טוב לי, ככה לפעמים רע לי, זה אין הבדל, שניהם, בן אדם חווה את שניהם באותו דבר. וכשבן אדם חווה את המציאות בצורה כזאת, את כל המציאות בצורה כזאת, אז במילה הוא אוהב את כל המציאות, והתוצאה של זה זה שהוא אוהב את עצמו. בן אדם לא יכול לעשות שום דבר כדי לאהוב את עצמו. למה? כי כל דבר שבן אדם יעשה כדי לאהוב את עצמו, זה בעצם סיבה. בן אדם יגיד, מי עכשיו אני אעשה ככה וככה כדי לאהוב את עצמי. אז אתה לא אוהב את עצמך, כי אתה עדיין תלוי באיזה דבר כלשהו. לאהוב את עצמך, מי שרוצה לאהוב את עצמו, הוא יכול להשיג את זה באמצעות זה שהוא אוהב את המציאות. כשבן אדם אוהב את המציאות, אז ממילא הוא אוהב גם את עצמו. ואני אחדד יותר מזה, האדם אוהב את עצמו לפי כמה שהוא אוהב את המציאות. בן אדם שיואב את המציאות בשלמות, והדגש פה עכשיו זה על הקיצון, בן אדם שאוהב את המציאות בשלמות, יואב גם את עצמו בשלמות, ואין שום דרך בעולם שבן אדם יואב את עצמו בשלמות, בלי שיואב גם את המציאות בשלמות. כי כל זמן שאתה אומר, יש הבדל בין טוב לרע, ממילא יהיה הבדל בין טוב לרע גם לגבי עצמך, ואז ממילא, אף פעם אתה לא תאהב את עצמך בשלמות. ועכשיו השאלה נשאלת היא, טוב, איך בן אדם מגיע למצב שבו הוא אוהב את המציאות בשלמות? והתשובה היא שבן אדם יכול לאהוב את המציאות בשלמות רק על ידי שתפיסת הטוב והרע שלו משתנות. כי כשבן אדם אומר זה טוב וזה רע, וזה בסדר להגיד זה טוב וזה רע, אבל כשבן אדם אומר זה טוב וזה רע, ובתוכו הוא חווה שהוא רוצה רק את הטוב ולא רוצה את הרע, ובשום פנים ואופן הוא לא מוכן לחוות, כמו שבן אדם צריך להגיע למצב שבתוכו, כמו שהוא רוצה את הטוב והוא לא רוצה את הרע, באותו מידה בדיוק הוא ירצה את הרע ולא ירצה את הטוב. אוקיי, בדיוק, בן אדם צריך להגיע לסוג של השתוות של הרצון, שבן אדם מבחינתו יגיד, אני רוצה את הכל באותו מידה, גם אם זה טוב, גם אם זה רע, אני רוצה את זה באותו מידה. זאת אומרת, אני רוצה להרגיש רע בדיוק כמו שאני רוצה להרגיש טוב. וגם בן אדם אומר, מה זאת אומרת? אבל אני לא רוצה להרגיש רע. עכשיו, זה בסדר שאתה לא רוצה להרגיש רע, אבל אף על פי כן, בתוך תוכך, בן אדם צריך להגיד, להיות במצב של השתוות, להגיד שכל מה שקורה זה טוב באותו מידה. כי אם בן אדם באמת היה אומר, אני רוצה את הרע בדיוק כפי שאני רוצה את הטוב, אז הרע הוא כבר לא רע. לכן יש פה קושי להגיד, לכן הקושי הוא שבן אדם יגיד, כן, אני רוצה את הרע כמו שאני רוצה את הטוב. אי אפשר להגיד כזה דבר, כי אם אתה רוצה את שניהם באותו מידה, זה כבר לא רע. העניין זה שיש פה דבר ביפוחו. מצד אחד בן אדם צריך להגיד, כן, אני רוצה את הטוב ולא רוצה את הרע, ואז בעצם יש לנו טוב ורע. ועכשיו, אחרי שאמרת שאתה רוצה את הטוב ולא רוצה את הרע, עכשיו תנסה לחוות את הרצון שלך שאתה רוצה את הטוב כלפי הרע, ותנסה לחוות את זה שאתה לא רוצה את הרע כלפי הטוב. עלינו גם אל תרצה את הטוב, כי גם לרצות את הטוב זה בעצם אומר שאתה לא רוצה את הרע. הרע הוא שהשוט זה בן אדם צריך להגיע להשתוות. ועכשיו, אם בן אדם יגיע להשתוות שבה הוא, הטוב והרע אצלו נתפסים כאותו דבר, ממילא הוא יאהב את המציאות בשלמות, כי ממילא כבר הטוב והרע יתפסו אצלו אותו דבר, ואז ממילא הוא גם כן יאהב את עצמו בשלמות. עכשיו השאלה היא, טוב, ואיך בן אדם מגיע לפרספקטיבה שבה הוא יגיד, הטוב והרע טובים לי באותו מידה, או מה שאני רוצה ומה שאני לא רוצה טובים לי באותו מידה? והתשובה היא, כמו תמיד, בן אדם פשוט צריך להתבונן, להתבונן על השורש, על הסיבה של כל דבר ודבר שקורה בעולם. בן אדם צריך לקחת דבר טוב ולקחת דבר רע, ולשאול את עצמו, מה הסיבה שאני אומר שזה טוב ומה הסיבה שאני אומר שזה רע? אז אני אומר, מה זאת אומרת? את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה. ואז בן אדם אומר לעצמו, אוקיי, מובן, אבל מה הסיבה שאת זה אתה רוצה ואת זה אתה לא רוצה? ובן אדם צריך לשאול את עצמו, מה הסיבה שבכלל אני רוצה את הרצון שלי, ומה הסיבה שאני חושב שזה טוב, מה הסיבה שאני חושב שזה רע, ומה הסיבה שבכלל אני מעדיף את הטוב ולא את הרע. אבל באותו מידה שאני רוצה שהרצון שלי יתמלא, באותו מידה בדיוק יכולתי לרצות שהרצון שלי לא יתמלא. הרי זה שבן אדם קם בבוקר ובודק מה אני רוצה ועושה כדי להשיג את רצונו, באותו מידה בדיוק האדם היה יכול לקום בבוקר ולהגיד, אוקיי, מה אני רוצה, עכשיו בוא נעשה הפוך. יכול להיות, בן אדם יכל להיות שתפיסת המציאות תהיה שונה. בן אדם צריך לשאול את עצמו, מה הסיבה שאני רוצה להרגיש טוב? מה הסיבה בכלל שאני רוצה שהרצון שלי יתמלא? הרי באותו מידה יכולתי לרצות שהרצון שלי לא יתמלא. ואם בן אדם מספיק יתבונן בדברים האלה, הבן אדם יגיע לפרספקטיבה בתוכו, בסדר שלו, בחוויה הסובייקטיבית, שלו, שבה הוא
תופס את המציאות בצורה כזו שאין הבדל בין טוב לרע, כי מצד האמת בפנימי אין שום העדפה לטוב ולרע. במקרה אני רוצה כרגע לטוב ולא רוצה את הרע, ומצד האמת בפנים הטוב והרע הם אחד לגמרי. וכשבן אדם מגיע לתפיסת המציאות הזאת שבה על ידי התבוננות פנימה, שבן אדם שואל את עצמו מה הסיבה, למה אני רוצה ככה, למה אני רוצה ככה וכו' וכו', כשבן אדם מתבונן פנימה, אז הוא בעצם מגיע להשתברות של הטוב ושל הרע. וכשבן אדם מגיע להשתברות של הטוב ושל הרע, אז הוא אוהב את המציאות בשלמות. וכשבן אדם אוהב את המציאות בשלמות, אז ממילא הוא כבר אוהב גם את עצמו בשלמות. ונסכם, הדרך היחידה בעולם להגיע לאהבה עצמית אמיתית שאינה תלויה בשום דבר, היא על ידי זה שבן אדם מתבונן לתוך המציאות, לתוך תפיסת הטוב והרע של עצמו, ומגיע להשתברות של תפיסת הטוב והרע. כשאני אומר השתברות, לא הכוונה שהוא אומר על הכל טוב, ולא הכוונה שהוא אומר על הכל רע, הכוונה שיש השתברות. כי אם בן אדם אומר שהכל טוב, אז אין רע, ואם בן אדם אומר שהכל רע, אז אין טוב. הכוונה היא שבן אדם יגיד שיש טוב, ויגיד שיש רע, ואף על פי כן נתפוס אותם כדבר אחד. ברגע שבן אדם עושה את זה, ומגיע להשתברות הזאת, אז ממילא האדם מתייחס לכל המציאות בצורה אחרת, ואז ממילא האהבה העצמית של האדם כלפי עצמו וכלפי כל דבר אחר באה מעצמה. ושיהיה המשך יום טוב. תודה.